יהודי ועוד יהודי, וזה יהיה סימן שברוך השם שאתם מצליחים. כל המשרד הם עם קדושים, מסכנים לא קיבלו חינוך, אנחנו צריכים ללכת בדרך חרץ מאוד מאוד גדולה, להיות רעים. זה לא דרך הבן, דרך הבן היה דרך חרץ גדול. לכן תראו, נקרים עוד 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 שהם צריכים ללכת לאיבוד. כל ליל שבת יש דקירות, דוקרים אחד השני, שולטים לשקרה. לכן זה צריך להיות האובדה שלכם, שתגרבו עוד יהודים.